מרכז קהילתי אלפי מנשה. אנשים שהופכים מקום לבית. המרכז הקהילתי באלפי מנשה הוקם בשנת 1986 על מנת לתת מענה חברתי לתושבי היישוב. כיום פועלים במרכז כ-90 מדריכים, אנשי תפעול, מנהלה ולוגיסטיקה, אשר נותנים מענה לכ-2,500 תושבים הנוטלים חלק פעיל בפעילויות מגוונות. הקשר האישי בין הצוות לתושבי היישוב מהווה אבן יסוד ונשמת אפו של המרכז הקהילתי. מעבר לכל החוגים והאירועים התרבותיים, המרכז הינו בראש ובראשונה בית פעיל לכלל התושבים. המשפט, אצלנו ההתנדבות היא ערך ולא בערך, אותו טבעה תושבת היישוב היקרה עדנה בלפולסקי, מיושם הלכה למעשה מדי יום ביומו במרכז הקהילתי של אלפי מנשה. רבים מפעילי המרכז הקהילתי, לרבות ההנהלה, הינם תושבי היישוב אשר עושים מלאכתם בהתנדבות. כולם, ללא יוצא מן הכלל, רואים בפעילותם זו שליחות ציבורית ומקדישים לכך שעות רבות מזמנם ומרצם. על מנת להגדיל את המעורבות הקהילתית של תושבי היישובנו, הרחבנו לאחרונה באופן משמעותי את מעגל מקבלי ההחלטות. בשיתוף ובהנחיית החברה למתנסים, יצרנו ועדות שונות בתחומי התרבות והספורט המגוונים, ורתמנו לכל ועדה כ10 תושבים מתנדבים המשמשים כחבריה. כל ועדה משמשת כגוף מייעץ להנהלת המרכז הקהילתי, ובדרך זו נתונה לכם התושבים השפעה מכרעת. הגישה התומכת של עובדי וחברי המועצה בכלל, והעומד בראשה בפרט, תורמת תרומה מכרעת לתפקודו ולהתפתחותו של המרכז הקהילתי. אני קורא מכאן לכל תושבי היישוב לבוא וליטול חלק במפעל קהילתי התנדבותי גדול זה, למען עתידנו ועתיד ילדינו. תחומי הפעילות של המרכז הם חברתיים, חינוכיים, תרבותיים וקהילתיים, וביניהם ניתן למצוא מבחר חוגים בהדרכת אנשי מקצוע מהטובים בתחומם. בנוסף, מקיים המרכז הקהילתי תוכניות ייחודיות ויוזמות מקומיות בלתי שגרתיות המתייחסות לצרכים או לביקושים מקומיים בכל תחום חברתי. המרכז הקהילתי משקיע משאבים רבים על מנת לפתח תחומי עניין בקרב הנוער ובני גיל הזהב. קבוצות אלו נחשפות לסוגי אומנות שונים ותוכניות ייחודיות המבוססות על ניצול הזדמנויות חינוכיות המקנות יסודות מקצועיים בתחומן. מאחר והמרכז הוא עמותה ללא מטרת רווח, תשלום התושבים בעבור הפעילויות השונות מאפשר פיתוח תחומי עניין וקיום פעילויות תרבותיות, חינוכיות וערכיות נוספות, הממומנות בחלקן בסיוע כספי הרשות המקומית. בנוסף לפעילויות המתקיימות במרכז הקהילתי, אנחנו עובדים בשיתופי פעולה עם בתי הספר וגני הילדים. המרכז הקהילתי מעניק שירות לכלל האוכלוסייה, מהגיל הרך דרך מעונות היום ועד לגיל הבוגר דרך מועדון צבר. בפעילויות תרבותיות מגוונות, כגון טיולים, הרצאות וסדנאות, אנו שמים דגש מיוחד על הפעילות המשותפת בין הורים וילדים. הנושא המשפחתי הוא מרכז העשייה שלנו. מרכז הנוער היישובי מהווה מוקד פעילות ערכית וחינוכית לבני הנוער ביישוב. הוא ממלא את הזמן הפנוי שלהם בפעילויות אטרקטיביות,
בני הנוער הם אלו שבונים ומתכננים את האירועים ומקבלים תמיכה מהמועצה ומהמרכז. את פירות העשייה ניתן לראות כבר כיום. מגוון חוגי המרכז הקהילתי זוכים במקומות מכובדים בתחרויות ארציות. 97% מבני הנוער מתגייסים לצבא, 45% מבני הנוער מתנדבים בקהילה, 10% מבני הנוער נמצאים בשנת שירות. אני מזמינה את כולכם לקחת חלק בעשייה הקהילתית וליהנות ממבחר הפעילויות המתקיימות במרכז.